עכשיו מישהי שלא יודעת לענות, היא לוקח לה זמן ומדברת קצת, מופנמת, דווקא היום ז'קט של מייקל ג'קסון. בכלל, כן, צהוב שחור ביתר, זה לא רע, אפילו שאני מכבי חיפה. יותר התכוונתי למכבי תל אביב, שהיום היא נגד אולימפיאקוס, אתה יודע, מהצד... אתה היית כתבת ספורט בכלל פעם. נכון, נכון, הייתי כתבת כדורסל. כדורסל. לא רק כתבת ספורט, אני הייתי כל ראשון וחמישי במגרש, מכביסטית מאז שאני זוכרת את עצמי בכדורסל. רגע, אז מי מנצח, המכביסטים או המתייבנים? תראה, זה אמנם לא חג חנוכה היום, אבל אני מאוד מקווה שככה יהיה איזה נס ואנחנו ננצח. למרות שתראה, אנחנו בעידן לא פשוט בכדורסל הישראלי. קצת חורה לי. חזרה לימי הכתבת, עוד מה זורקים את כולכם מהכנסת. בגיל 10, כשכל הבנות היו בטיול השנתי עושות, אתה יודע, לקים וזה, אני הייתי רואה את המשחק ומנתחת מהלכים שכבר, אתה יודע, היו בטוחים שאני טומבוי, אבל רציתי כל חיי, החלום שלי היה לשחק כדורסל, אבל 1.60 מטר וכדורסל לא עבד ביחד. אני מבטיח לך שבממשלת המתייבנים יש כאלה שהם בעד היוונים. נכון, נכון. ולא בעד מכבי תל אביב. זה לא יפתיע אותי. כן, לא יפתיע אף אחד, אבל חברים, השאלות שלכם למאי גולן, כרגיל, קובי קראו עושה, כותב, מה את חושבת על הניסיון להסדיר טיעון בתיקי נתניהו? לפני שאני אענה לך, אני יכולה להגיד משהו? לא. אז אני אגיד בכל זאת. אני, כאילו... את שואלת מישהו, כאילו, מה, אנחנו בכנסת? אתה יודע כמה אני שמחה להיות פה? כמה? אני רוצה להגיד לך, אני פשוט, אני מגיעה לאולפן הזה, עזוב, אני מגיעה אליך. אז בוא נית אחר כך, כן. לא, לא, אני פשוט, אתה דיברת עכשיו בהתחלה, והלב שלי התמלא חום, אין לי איך להסביר את זה, אני כל כך שמחה להיות פה. אני שמחה לדבר לצופים שרוצים לשמוע את האמת, אני שמחה להיות באולפן שלא משתיקים ולא מצנזרים, במקום שהוא לא עוין לעם היהודי, במקום שמדינת ישראל וארץ ישראל השלמה, אלו לא ביטויים גסים. אני פשוט רוצה להודות לך על זה שאתם קיימים. אני חייב להגיד לך שב... ערוץ 14, אצלי אמנם אין שמאלנים בתוכנית, תפיסת עולם. תוכניות אחרות יש קצת, גם להם נותנים לדבר, לא מפריעים. אתה מזמין אורח, אתה נותן לו לדבר. לא, אבל לשמוע את המונולוג פתיחה שלך. אתה יודע, זה עושה לי קצוץ בלב, ולמה? כי זה נהפך להיות מצרך כל כך נדיר לראות מישהו בתקשורת הישראלית אומר את אשר על ליבו, אומר את האמת, בלי אינטרסים, בלי אג'נדה, בלי איזושהי שחיתות מופנמת שאנחנו לא יודעים עליה. פשוט אומר את מה שכל בקוף כל העם זועק. כן, קובי קראוס, קדימה, כן. כן, תשאל את השאלה שוב. מה את חושבת על הניסיון להסדר טיעון בתיקי נתניהו? כן. אז טוב, אני רוצה להגיד לך, אני אדבר קודם ממקום אישי, ואז אני אדבר ממקום פוליטי יותר. מהמקום האישי שלי, אני רוצה לומר לך, ואני אומרת את זה בכאב, מי שרואה אותנו כאן בתוכנית יודע שהפוליטיקלי קורקט שלי הוא לא בגדר תעלומה, אני אומרת תמיד את האמת שלי, ואני רוצה להגיד לך שכואב לי. כואב לי מאוד לראות שמנהיג בסדר גודל של בנימין נתניהו, שאני חושבת שלא היה מנהיג כזה, ואני כמעט בטוחה שלא יהיה בעשור הקרוב מנהיג כזה, פשוט מוציאים אותו בכוח, בכפייה, מהמשחק הפוליטי. עכשיו, הם לא מוציאים רק את בנימין נתניהו, האיש, בועז. הם בעצם מצליחים לסתום את הפה למחנה שלם. לכל המחנה הלאומי שהצליח להתאחד מאחורי בנימין נתניהו ולהגיע להישגים חסרי תקדים, ביטחוניים, כלכליים, יחסי מדיניות חוץ, דברים שמעולם לא היו פה. והם בעצם מצליחים לגרום למנהיג בסדר גודל כזה לעזוב את המשחק הפוליטי, עדיין לא בטוח, כן, אבל מקווים מאוד שזה יקרה, וכואב לי מאוד שזה קורה. עכשיו על הסדר הטיעון, ואני אדבר ממקום פוליטי גרדה, מה שנקרא. תראה, אני חושבת, וזו דעתי, וזאת למרות שאני מבינה את בנימין נתניהו, את רעייתו, את בניו, את כלל משפחתו, שעוברים עינוי דין בלתי נתפס בו, אז בלתי נתפס בעשור האחרון, לינץ' תקשורתי, פרקליטות ששמה אותם למטרה, ששולחת בהם חיצים שהם מורעלים אחד אחרי השני, ואני מבינה את הכאב שהוא כמעט בלתי אפשרי, ואוי לנו, אוי לנו לבקר את האדם על ההחלטה שלו, כי אף אחד מאיתנו לא נמצא בנעליו ולא יכול לחוש את תחושותיו. ועדיין, למרות כל זאת, אני מאוד מאוד מקווה, בועז, מאוד מאוד, שבנימין נתניהו לא יחתום על הסדר הטיעון הזה, משתי סיבות עיקריות. הראשונה, אני יודעת שלבנימין נתניהו לא יהיה משפט צדק. זה ברור, זה אפילו לא דבר שהוא, אתה יודע, שהוא איזשהו דיון. בנימין נתניהו לא יקבל משפט צדק במדינת ישראל, ואני אומרת את זה בפה מלא ובכאב גדול. אבל, למרות זאת, בנימין נתניהו הוא מזמן לא רק האיש. הוא דגם ודוגמה
לכלל אזרחי מדינת ישראל, ואם הם מרשים לעשות את מה שהם עושים לבנימין נתניהו, אוי ואבוי לנו מה הם יעשו לבוזגלו האיש מסדרות. אוי ואבוי לנו מה הם יעשו לכל אזרח ואזרחית תמימה שמעזים אפילו להרים כל ביקורת על הפרקליטות ועל מערכת המשפט. ואני חושבת שכשנתניהו מנהל את המשפט הזה, הוא מנהל אותו לא רק עבור עצמו, אלא לכלל המחנה הלאומי, וכמשפט צדק שצריך להיות דוגמה ומופת לכלל מדינת ישראל. זה אחד. שתיים, אני אינני חושבת שגם אם הוא יחתום על עסקת הטיעון הזאת, יעזבו אותו לנפשו. אינני מאמינה בכך. מכיוון שבנתניהו, תראה, יש פה קאט במדינת ישראל, קוראים לה קאט ביביפובית. זו מחלה אמיתית, זו ביביפוביה. הם מפחדים מבנימין נתניהו עכשיו, הם מפחדים ממנו. ולזה אין חיסון, צריך לומר. אין חיסון, אין חיסון, לא ראשון, לא שני, לא שלישי ולא רביעי, לא יעזור. הוא בממשלת בנט, לא עוזר. נכון, אין טיפול. ולכן הם אובססיביים. אתה רואה את אהוד ברק, אובססיביות חולנית. אתה רואה את בן כספית החולני המעוות הזה. הם חולניים, הם לא מסוגלים להתנתק ממה שמרכיב את הקאט הזאת, והקאט הזאת היא שנאה לבנימין נתניהו. האם הם יעזבו אותו אחרי שהוא יחתום על עסקת הטיעון? אני מאמינה שלא. וסיבה שלישית שלא חשבתי עליה מקודם, ואני רוצה להוסיף אותה ממש בקצרה, תראה, בסופו של יום, בנימין נתניהו מצליח לעשות את מה שלא הצליח אף מנהיג לפניו, וזה להביא הישגים לאנשים. קח אותי לדוגמה, קח את מאי גולן. חברת הכנסת מאי גולן, שהיא היום חברת כנסת, עד לפני 3 שנים תמימות, הייתה פעילה חברתית מדרום תל אביב, ללא שום גב פוליטי, ללא עסקנות, ללא כסף, ללא שום דבר. והבחורה הצעירה הזאת שהייתה נאבקת ברחובות דרום תל אביב, קיבלה את הזכות לא רק לייצג את עצמה, אלא לייצג כל כך הרבה בוחרים שלא היו מקבלים פלטפורמה כזאת בשום מקום אחר, וזה בזכות בנימין נתניהו. ולכן אני באמת נושא תפילה, באמת, כי זה כל מה שנשאר לי, כי אין לי התחרות על מה שבליבו, שהוא לא יחתום על עסקת הטיעון הזו, ולו בשביל עצמו ובשביל המחנה הלאומי. כן. טוב, חיים כותב, בועז, למה אתם משווים את תיקי נתניהו לתיקי משה קצב? איפה ראית שאני, אני לא זוכר שאמרתי את המילה קצב? פחות 5-6-7 שנים. לא הייתה, אבל הייתה השוואה כזאת. הוא צודק, לא אצלך חד משמעית. הייתה השוואה גרוטסקית ומגוחכת. אז מי שישווה, שיפנה אליו, לא אנחנו, חיים יקר. לא קשור. שי שמואל, איזה כיף שמעיונה, בועז גם. שי שמואל כותב, פתיח של הנוכל, פליז. וואלה, כבר מזמן לא שמנו. בואו, הנה, מה אתם עושים? הנה. מה אתם עושים? אנחנו לא משתדלים לא לשקר, לא. אני לא אפשר ליאיר לפיד להיות ראש ממשלה גם לא ברוטציה, ואתה צריך להתחייב שאתה לא תקים ממשלה על קולותיו של מנסור עבאס מהתנועה האסלאמית. תצפידים לפעמים עושים, זה ברור. אני אחתום, אני אשאיר פה את המסמך לחתימה שלך. זה משהו שאתם מצליחים להחזיק בו בעולם הזה? כן, משתדלים בהחלט, כן. תבינו שיש לנו עם שהולך ומת. בטח, כל כך הרבה חולים, נפתלי. היי, טוב. אגיד משפט על זה. יש פה מחלה אחרת, המחלה הזאת של ה... טוב, כן. משפט רק. משפט. כאילו לא דיברת עד עכשיו, אני יכולה להגיד משפט. וואי, זה באמת אותי בשביל... מה אני נראה לך, מיקי לוי? דברי, כן. לא, אבל אני מסתכלת על הקטע הזה. ובדרך כלל אנחנו צוחקים, אבל זה כל כך עצוב. כי מה שהוא אומר, אנשים הולכים ומתים, זה בדיוק מה שהוא עושה עכשיו. מהרגע שהוא נכנס לתפקיד, בועז, מהרגע שהוא נכנס לתפקיד, אנשים מתים. חשוב להגיד את זה. הוא איבד שליטה, האיש איבד שליטה. הוא לא איבד שליטה רק על עצמו, הוא איבד שליטה על כל מה שמסודר וארגוני והגיוני כאן במדינת ישראל. אני, אתה יודע מה? אני לא בן אדם חושש. אני באמת, אני לא אישה פחדנית, אני מאמינה מאוד בבורא עולם, ואני מאמינה שהכל מעט השם. אני באמת, באמת חוששת לעתידה של מדינת ישראל. מי לא? מי לא? נועם פרלשטיין כותב, בנט טוען שהוא מטפל בקורונה טוב מאשר נתניהו. אבל ראיתם הרגע מה זה בנט. כאילו, מה צריך תשובה יותר מזה? מבנטט. לא, תראה, בנט, בניגוד מוחלט לכל ההבטחות שלו, לספר המועתק והגנוב שלו, לכאורה שאי אפשר למצוא אותו בחנויות היום, אבל ב-1990 אתה יכול לקנות אותו בכל מיני אתרים כאלה ולמיניהם, אפילו שהעתקת את הספר,
וגנבת אותו לכאורה, ואמרת שיש לך את הפתרון. הוא עושה הפוך מכל מה שהוא אמר. פשוט הפוך מכל מה שהוא אמר. עכשיו, אתה תופס את הראש ואתה אומר... הוא לא קרא את הספר. אתה יודע, בסוף יוצא שאנחנו, במחנה הלאומי, קוראים את הספר הזה יותר משבנט קרא אותו. סוף ככה זה שמעתיקים. אבל בסופו של יום, האיש הוא כל כך מלא דמגוגיה ופופוליזם פנימיים, שהוא אפילו לא תורח לנסות ולפעול על פי הדברים שהוא טען שהוא יודע לכאורה. הרי מה קורה פה היום? אתה רואה שאנשים איבדו אמון לחלוטין במערכת, אף אחד לא מקשיב לו. יום בידוד, יום לא בידוד. יום 5 ימים, יום 10 ימים. הוא עז להגיד על בנימין נתניהו שדיבר על בדיקות האנטיגן, שזה מעשה לא פטריוטי. הרי זה בדיחה, אני יכולה להגיד משהו שהוא לא פה, שהוא לא... אתה יודע, פופולרי, בדיקות האנטיגן הן בדיחה. אתה לא יכול לסמוך על בדיקות שבן אדם חולה מקורונה וזה יוצא לו שלילי, וכך גם הפוך. אנשים לא מאמינים לו, יום כן הוא מחליט לשלוח ילדים לבידוד, יום לא. איפה כל הרימונה מדימונה ואתה יודע, שושנה מסדרות, שהוא הבטיח להם, שהוא ידאג להם ולעסקים שלהם ולבידודים של הילדים, הכל טוב וחשוב. לא במשנה הכלכלית של בנט ובטח לא במשנה החברתית שלו. האיש לא רק משקר לאזרחי מדינת ישראל, הוא משקר לעצמו, בועז, לעצמו, וזה הכי גרוע. אבל הוא יראה תמונות ארכיון עם דימונה, עם זה, לא? הוא מעלה תמונות ארכיון מהקיץ. לפחות היה עושה איזה פוטושופ על הבגדים. יוסי מהפלאפל, לא יאמן. כן, מעניינים, הוא היה הולך לאותם אנשים אם היו ככה לוחצים לו יד בעניין הזה. טוב, חנה שלזינגר, איזה ציון את נותנת לממשלה אחרי חצי שנה? יש משהו טוב שאת יכולה לציין? אותה אתם שואלים. שאלו את, אני יודע, את ניר אורבך. תראה, אני רוצה עכשיו, אתה יודע, אפשר להגיד, אני נותנת לה באמת מינוס 10 מעלות שמאלה. אבל אם נענה רגע ברצינות, אני אגיד לך למה אני נותנת ציון 100 לבנט. זה יפתיע אותך, נכון? הרי בעיניי הוא ראש הממשלה הכושל, הרופס, השקרן, הנוכל והרמאי, הגדול ביותר שהיה פה בהיסטוריה של הפוליטיקה הישראלית. אבל למה אני נותנת לו ציון 100? מכיוון שלמרות כל זה, למרות כל זה, בועז, הוא הצליח להמיר את דתם של אנשי הציונות הדתית, להמיר את דתם של אנשי המחנה הלאומי שלו, הוא הצליח להמיר את דתו של גדעון סער, הצליח להמיר את דתו של אלקין, של מתן כהנה, של סילמן, של אילת שקד, אנשים, בוא, בסופו של יום, אני ואתה הכרנו את האנשים האלה. יש גבול לשקרים ולפופוליזם, האנשים האלה הם אנשים מאמינים, עכשיו לא מאמינים רק בבורא עולם, אלא אנשים שמאמינים באידיאולוגיה ימנית, אנשים שהיו בעלי ערך ומוסר, איפה הם? הם המירו את דתם ומכרו את נשמתם, ולכן, אני רוצה להגיד לך, בנט, איפה המצלמה שלי? שפו. הצלחת במשימה, נתן לך ציון 100, על כך שהצלחת להפוך את אורם של כלל האנשים שהיו פעם אור למחנה הלאומי, ובאמת הצלחת לגרום להם, למכור את נשמתם להרבה יותר גרוע ממה שאומר המשפט. טוב, מישהו שלח תמונה שלא איתך פה באיזה הפגנה או משהו, והוא כותב, אני אוהב את הילדה הזו, בת 12. 12? 13? אני, כן, 14. 14. עכשיו חגגתי, כן, תודה רבה. טוב, אז בגלל זה יש לך במקום ראש הממשלה גן. גן ילדים. גן ילדים. טוב, חברים, לפני הפסקה נזכיר לכם 054-307-0000, הוואטסאפים שלכם, השאלות, התגובות וכו' וכו', גם ברשת החברתית, מיד, חוזרים. פנה פתוח, חזרנו, בנט עוד לא הלך הביתה, לאט לאט, בסוף זה יקרה. חשבנו, לא, מה? אולי עד סוף התוכנית. תן לו, תני לו לנות שבת. כן. שיהיה לתחלות עוד פעם מהבית, וזה, חלה שרופה, חלה זה. לא, מניח תפילים, אתה יודע. הוא מסוגל להניח תפילים בשבת. לא. אמיתי, בסוכות, בכל המועד, הוא מסוגל, אין לו בעיה. לא, מה זה אין לו בעיה, הוא לא יודע. טוב, אורנה חביב שואלת, מה דעתך על פרשת פגסוס, ריגול המשטרה אחרי אזרחים, אחר אזרחים. אני רוצה להגיד לך, בועז, תראה, אתה מכיר אותי בתור מי ש... עוקבים אחרי הטלפון שלך, אגב? אני לא יודעת, שאלה טובה. אבל אני רוצה להגיד לך שבכל השנים שנאבקתי, וזה עשור אחורה, אתה יודע, היו הרבה תלונות כלפי המשטרה על מה שהם עושים בדרום תל אביב. תמיד, תמיד, תמיד הייתי מי שמגנה על כוחות הביטחון. הייתי אומרת, חברים, משטרת ישראל זה קף קדוש. לא תוקפים אותם, לא מגנים אותם. הם מגנים עלינו בגופם, בחייהם. אף אחד לא יכול להיות גיבור ולשים את עצמו בנעליהם. אבל אני רוצה להגיד לך, בועז, משהו רע מאוד עובר על משטרת ישראל. רע מאוד, וצריך להגיד את זה. כי, אתה יודע, יש גבול לכמה אפשר לשתוק. אין לי בעיה, ולהפך,
אני מגבה את משטרת ישראל, ואם היא רוצה, אתה יודע, לגלות אירועים ביטחוניים קשים, אירועי טרור, אבל כשזה מגיע לזה, שכל אזרח היום יכול להיות מטרה נייחת, להאזנה מלאה, שפשוט דולים לך את כל המידע מהטלפון שלך, חודרים לך לפרטיות, לרמה האישית ביותר. אנחנו ראינו את העדויות בימים האחרונים, הרמה האישית האינטימית ביותר, רק כי הם החליטו שזה חשוב, בלי להתקן אחר כך את הנחקר, בלי להשמיד אפילו את הראיות שהיו שם, זה רע מאוד, זה רע מאוד, ואני מאוד מצטערת, התגובה של המפכ"ל שאומרת, אם היו מקרים חריגים, נבדוק אותם, לא מקובלת עליי, לא מספיקה בעיניי, זה לא יכול להיות. הדבר זה צריך להיות בצו בית משפט חמור וקיצוני, אם וכאשר הוא מתקבל. זה לא יכול להיות מותר לכל אדם, ובטח לא בפרשיות, אתה יודע, שבעיניהן, אתה יודע, אבל הבעיה, אגב, ימין ושמאל ביחד. אבל הבעיה היא הרבה יותר קשה במעקבים האלה. כי לכאורה, נגיד, את יודעת, אם עושים את זה מול מחבלים, בסדר וכו' וכו'. אבל את יודעת שיש יכולת היום בתוכנות מסוימות, ואני יודע על מה אני מדבר, ראיתי מול העיניים, נגיד, יושבת קבוצה עכשיו עם, בבית קפה, מגיע עם מישהו עם לפטופ, וראיתי מול העיניים, הראו לי דוגמה, הוא יכול לראות את כל הוואטסאפים שלהם, אם הוא מתחבר לאותו וי-פיי, והוא גם יכול לשתול להם הודעות בתוך הוואטסאפ שלהם. ומאין לנו במדינה כזאת שתופרת ראש ממשלה, שלא עושים גם את הדברים האלה, בתיקים האלה או בתיקים אחרים, מאין לנו? אתה יודע, אני רוצה להגיד לך שמאז שהתחלתי להגיד את האמת שלי על מנדלבליט מעל בימת הכנסת ועל בית המשפט העליון ועל ראש המאפיה ליברמן וגם על בנט, עוצרים אותי אנשים ברחוב ואומרים לי, תגידי, את לא מפחדת שיפילו אותך? את לא מפחדת שיתפרו לך תיק? אני גם עברתי שאלות כאלה בסיפור הקלטות, ואפילו בדקתי מתחת לרכב, הנה אני אומר את זה, כבר חושב שסיפרתי את זה פעם אחת, זה אנשים מסוכנים. נכון, ואז נשאלת השאלה, האם שווה להיות לוחם צדק? ובעיניי להיות פוליטיקאי בעידן הזה של מדינת ישראל, כי זה לא עידן רגיל, זה להיות לוחם צדק, זה לא רק להיות חבר כנסת, וזה לא רק להיות פעיל חברתי, וזה אפילו לא להיות כתב בתקשורת, זה להיות לוחם צדק חושף שחיתויות. ואני רוצה להגיד לך, ליברמן, על ליברמן, שכשאני דיברתי בנאום עליו, ואתה הראית אז קטע מפה, אני אומרת לך, אנשים אמרו לי חד משמעית, יש לך תיק מוכן. יש לך תיק מוכן. והידיעה, ואני אומרת לך, אני מדברת עם גורמים בכירים בפרקליטות, אתה לא תאמין אפילו שמדברים עם חברת הכנסת מאי גולן. שאומרים לי, אנחנו שומעים אותך לפעמים, ואנחנו לא ישנים עם המצפון שלנו שקט בלילה. אין היום חבר כנסת במדינת ישראל שאין לו תיק בפרקליטות. אין. והנה אני אומרת מאחורי מה שאני אומרת. מנסור עבאס. אין אחד שלא יכולים לתפור אותו ברגע שרוצים. אין ולא קיים. עכשיו, אתה שואל את עצמך, יבוא בן אדם, ערכי וחזק ככל שיהיה, אפילו איש עשיר מאוד, מה שלא תגיד. האם הוא אומר, האם זה שווה לי? שווה לי לסכן את עצמי, את משפחתי, את עתידי הבטוח בשביל אנשים שאפילו לא יעמדו לצידי, מחר כשיתפרו אותי ותופרים פה אנשים פר אקסלנס. אני רוצה להגיד לך שהתיקים המומצאים, התקדימיים, ההזויים האלה כנגד בנימין נתניהו, עוד ילמדו פה דורות קדימה. דורות קדימה אנחנו נזכור את זה כמשפט דרייפוס הגדול והמסוכן שנעשה פה. ומה גרוע פה? זה לא רק שזה קורה, זה שרוב רובו של עם ישראל ממלא את פיו מים. ממלא את פיו מים. עכשיו, במי הם, על ידי מי הם מגובים? הם מגובים על ידי צבא התקשורת השמאלנית, שלא מספר ומגבה ולא מתעד, אפילו לא נותן לנו איזושהי גישה. אני הגשתי לא מזמן הצעת חוק לגבי פומביות בית המשפט. מה ביקשתי? ביקשתי שנוכל לשדר דיונים חיים מבית המשפט. מה עשתה עכשיו נשיאת בית המשפט העליון? אני הגשתי את זה כבר כשנכנסתי לכנסת, ושוב עכשיו כשהייתי בכנסת ישראל. כמובן שממשלת הזדון של נפתלי בנט דחתה את ההצעה ברשות גדעון סער, אוקיי? שר המשפטים, מי שאני אומרת לך באמת ובתמים, האמנתי שהוא יהיה לוחם צדק אמיתי. הנה אני אומרת לך, אני האמנתי באיש. חשבתי אפילו שהוא ראוי להיות ראש ממשלה ביום מן הימים אחרי עידן נתניהו. אמרתי שכשהוא יהיה על השיבר, הוא לא ייתן לזה לקרות. ואני אומרת לך, הוא שותף. הוא שותף למה שקורה שם היום, והוא גם ממלא את פיו מים. טוב, כל מי שבממשלה הזאת שותף לאלה. לא, אבל זה הרבה מעבר, בועז, זה הרבה מעבר. אני רוצה לספר לך על הצעת החוק הזאת, אבל יש לנו עוד שאלות. כן, זה שאת רוצה. את לא קובעת. בני פולק רוצה לדעת משהו אחר. מדוע חברי כנסת כמו כסיף לא נפסלים על ידי בג"ץ? איזו שאלה מעולה. מאוד מאוד קשה. אבל למה שאלה מעולה? כי התשובה היא כי לא קוראים להם מרזל. לא, אבל כי לא קוראים להם מיכאל בן ארי. זאת התשובה. קוראים להם כסיף.
כסיף? גם נכון, אבל תשאל את עצמך למה הוא שואל את השאלה הזאת. רק אתמול, ואני בטוחה שבגלל זה הוא שואל. התרנגולת וכל ה... התרנגולת, נכון. תראה, אתמול ישבנו במליאת הכנסת, ועולה עופר כסיף, הפשיסט, הגזען, המיזוגן, מי שפועל כנגד מדינת ישראל וכנגד ביטחון מדינת ישראל באופן מוצהר ומודע לכולם. בוא, אז לכולם. אי אפשר אפילו להעלים את זה מעיני מישהו. מצדיק מחבלים, ממש תומך טרוריסטים, בתרתי משמע. עומד אתמול על דוכן הכנסת, ואת מי הוא תוקף? את מירב בן ארי, את חברת הכנסת מירב בן ארי. לא תגיד, אתה יודע, אשת ימין קיצונית או משהו כזה. קורא לתרנגולת מעל בימת הכנסת. עולה מירב בן ארי ועונה לו, ובעצם אתה שואל את עצמך, וזה מקבל באמת גינויים מקיר לקיר. אבל מה ההבדל שהוא קרא לחברת הכנסת לשעבר, אסנת מרק, במילים שאני אפילו לא רוצה לחזור עליהם? מה ההבדל כשהוא כינה אותי אנטישמית ונאונצית? מה ההבדל בזה שהוא מדבר כנגד רבני ישראל, כנגד חיילי צהל, כנגד כוחות הביטחון? אין הבדל. אבל בית המשפט, כמו בית המשפט, אותה דיקטטורה, אותה מערכת חולה, שצריך להבריא אותה כבר ממזמן, עומדת בלי בושה ומאשרת אדם תומך טרור. אבל בן אדם, כמו דוקטור מיכאל בן ארי, או כמו ברוך מרזל, שמה חטאו? מה חטאם? חטאם שהם אהבו את ארץ ישראל יותר מדי. זה כל החטא שלהם, אהבת ארץ ישראל. זה טבו, זה אסור. אבל להיות עוכר ישראל, זה מותר. כן. כותב כאן ירון לוי, השבת בנט תקרא את עשרת הדיברות, שאחת מהן לא תגנוב. חכמים פרשים בכלל, גניבה וגניבה דעת הבריאות, מה שעשה לעם ישראל. ירון לוי היקר, אל תדאג, בנט לא יקרא את עשרת הדיברות. גם אם הוא יגיע לבית הכלא, לא, לדעתי הוא גם לא הולך כבר, לא? לא מעניין, הוא לא מסתובב ברחוב, אין, באמת, אני חוזר ואומר את זה למי שאולי לא שמע וראה מה שפרסמתי לפני יומיים. האיש מעלה תמונות ארכיון. נכון. הוא לא מסתובב ברחוב. באמת. הוא מפחד לצאת החוצה, זה משהו, אני לא זוכר דבר כזה. לא זוכר אירוע כזה בישראל, אני לא מדבר כבר על ראש ממשלה, בכלל חבר כנסת. הוא מפחד להסתובב, הוא לא יכול ללכת, אני לא מדבר על שוק מחנה יהודה. אני לא מדבר ללכת לאיזה משחק כדורגל, אני לא מדבר למקומות שהוא היה רגיל ללכת אליהם. נכון. הוא לא מסתובב בהם, הוא פשוט חושש, וזה פשוט מדהים. אבל בכלל אני חושב שאנשי ימינה, בלי קשר, לא מסתובבים. אבל יש להם מספיק תמונות ארכיון, כי הם היו באיזה... הם אפילו לא מנסים לבוא לכנסת. אתה זוכר איפה היה המקום שנפתלי בנט היה מגיע אליו? ריקוד הדגלים, אתה זוכר? הכותל? כן. הישיבות המהוללות, ישיבת הרב? הוא לא יעז להראות את פרצופו. הוא הלך לנתיב זה, עם הילד שקד, אנחנו נבנה כאן מחדש. נתיב אבות, כל המקום, הכל הם הבטיחו. הוא היה מקפץ מגבעה לגבעה, יושב ראש מועצת ישע. בגלל זה הוא היה רזה פעם? טוב, לא משנה, אני יודע מה. לא, אבל אתה יודע מה צריך להציע לו במשפט? צריך להציע לו שיתחפש, כמו שהוא עשה בקמפיין שלו. לא צריך להציע לו כלום, האיש נעול, גמור, סגור, צריך שילך הביתה, זה ייגמר בסוף. למען ארץ ישראל, תורת ישראל, האנשים האלה, תשמעי, הם נוגעים בדברים ש... אני לא יודע איך יש להם אומץ. לגעת בחלק מהדברים. אני לא יודע איך יש לאנשים אומץ לפגוע בתורת ישראל, בהלכה, במסורת, ברבנים. צריך אומץ. נכון. עזבי, זה כבר, עזבי את הטיפשות ואת הזה, אבל צריך גם אומץ. לא יודע, אז אולי זה באמת טיפשות פלוס, אני כבר לא יודע. זה כבר, זה לא בינטות, זה לא... זה בורג. לפעמים אני מקנה, אני מקנה בתחושת ההכחשה החזקה שהוא מצליח לסגל לעצמו. אתה יודע כמה צריך להיות חזק כדי להכחיש, להתכחש למציאות. בואי נספיק עוד משהו, כי אנחנו כבר צריכים לצאת להפסקה, אז מה לעשות? את מדברת הרבה בכל שאלה, אז את לא מספיקה. אני מדברת. ביני כנפו, מה את חושבת על אמירות יאיר לפיד על הציונות הדתית? טוב, יאיר לפיד. הוא לא מפתיע, כן. יאיר לפיד זה באמת מצחיק. זה הדבר היחיד שאני מוכנה לצחוק עליו. אני באמת לא מבינה מי הם ה-20 מנדטים שמצביעים ליאיר לפיד, אתה יודע, בצורה כל כך מפוקחת. תראה, יאיר לפיד זה אניגמה, ולמה? על פניו, כשאתה פוגש את האיש, באמת, ואתה תפגוש את האיש, האיש מאוד סימפטי, מאוד נחמד, זה לא שאתה יכול להאשים אותו. צחוקים. כן, אתה יודע, הוא זורם איתך, אתה לא... היה במקום הזה, הוא יגיד לך, ליבריה, הוא צחוק, צחוקים. ואגב, גם אם הוא היה ראש ממשלה, לצורך העניין, אני אומרת לך שלא הייתי באה אליו. אבל הוא יהיה. הוא לא יהיה. אבל אני יכולה להגיד לך, אני מאמינה שהוא לא יהיה. ואם הוא יהיה, אבוי לנו. אבל אני, אולי מתקווה אני מדברת. אבל כשאתה שואל את עצמך, מי זה האיש יאיר לפיד מאחורה? באמת, זו שאלה שצריך לשאול את עצמך. ואתה מבין שיש פה אג'נדה אחת. אג'נדה אחת של שנאת חרדים. וצריך להבין את זה. זו גזענות וטהרנות לשמה. זה בא מהבית, זה בא מהבית. וזה מכוסה על ידי חברתיות.
ועל ידי מרכז, ועל ידי כל מיני, אתה יודע, הצעות חוק כאלו ואחרות. שים לב, כשבנט חוטף את האש, יאיר לפיד יושב בצד, הוא לא יחטוף את האש. כיוון שאם יאיר לפיד היה נבחר, יאיר לפיד הוא איש שמאל, הוא לא איש מרכז, הוא בטח לא חלק מהמחנה הלאומי, הוא איש שמאל לכל דבר ועניין. ולכן טענותיי הן לא אליו, טענותיי הן למי שגנב כל זה. בחצי דקה שאלה אחרונה, גדי בראון, ליברמן מנופף בתוכנית סיוע לעצמאים, מאמינה בתוכנית. אתה מכיר? למה השאלות האלה שהתשובה ברורה שלו? לא, אבל אתה מכיר את זה מעט מדי, מאוחר מדי, אז במקרה של ליברמן זה לא מעט מדי ולא מאוחר מדי. זה כלום, זה נדה, זה אפס, זה איש, זה שר אוצר מנותק, אטום, שלא מעניין אותו החברות החלשות. מה שמעניין אותו זה השמפניה והקוויאר שהוא אוכל בבית, ואל תדאג, הוא דואג לעצמו ולא בכוסות פלסטיק. האיש הוא האיש המושחת ביותר במדינת ישראל, ואני אומרת מה שאני אומרת. אז בכלל, כן, מה שגרם אגב לירידה בחירה בכמות מי ששם אותו על השיבר של משרד האוצר וועדת הכספים, זה איש שיזכר פה לדירון עולם. נפתלי בנט הפקיר את מדינת ישראל לאיש המושחת ביותר, למי שהמפלגה שלו זה מפלגה שפרנסה את משטרת ישראל ואת שב"ס לאורך שנים ארוכות. מספיק לקרוא את פסקי הדין של בית המשפט ולהבין מה זה המפלגה. זה לא ישראל ביתנו, זה כספי ביתנו. חברת הכנסת מאי גולן עם הז'קט של מייקל ג'קסון, תודה רבה. מה, נגמר? נגמר. אבל לא הספקנו. רק התחיל, אנחנו לפני שבת, שבת זה הכל. שבת שלום לעם ישראל. חזות הכל. שבת תודה רבה.